גם לדברים על ההתייחסות. אנחנו עכשיו נעשה סבב של תגובות והערות ושאלות מהקהל. אז הראשון יהיה דוקטור שלמה ורד, אני שמח מאוד של המדען הראשי של משרד התשתיות נמצא עמנו, ואני רוצה מאוד לשמוע את דבריו, כי הוא סך הכל נמצא במרכז העניינים. ודוקטור מיכל גרב, אני רואה שמחלוצי התחום של איכות אוויר אצלנו בארץ, מרים את הבקשה, עוד שלושה. אישה. טוב, נעשה ארבע, נעשה בבעיה, נשים, נעשה ארבע, אחר כך נסדר, נגיד לכולם. אני מבקש שתי דקות, תשתדלו להתכנסה. בבקשה, שלמה, תודה רבה. שלום לכולם. ראשית, אני לא רוצה להגיב על הכל, כי אני רוצה להשאיר מאנשים לשאול שאלות, לשאלות תשובות, אבל כמה הערות בסיסיות. אני רוצה לתת הצהרה ואני אסביר אותה. אני חושב שאין מנוס למדינת ישראל מלהיכנס לתחום של אנרגיה גרעינית, אני לא מדבר על הזמן. מתי, אם זה בדור שלישי ב-2025, או בדור רביעי ב-2035 או 40, אין מנוס, זה רק שאלה של זמן. ואני רוצה להזכיר, למשל, שאומרים, מה יהיה עוד 25 שנה, מה שיהיה בעוד 35 שנה צריכים להתחיל לתכנן היום. אם לוקחים אפילו מטוס רגיל, אנשים שרוצים לתכנן מטוס על בסיס טכנולוגיה רגילה, עם הנוע שקיים כבר בשוק, מהרגע שבו מגשים לשולחן הסרטוט ועד שהמטוס הזה רף, זה לוקח 25 שנה. 25 שנה. כשמתכנים משק תשתיות של אנרגיה, חשמל, גז, כל הדברים האלה לוקחים שנים. מהרגע שבו מתחילים לחשוב על הרעיון, עד שזה נמצא על שולחן, עד שזה מגיע, הגז מגיע לתעשיינים או לתחנות הכוח, זה לוקח שנים. עכשיו, אם אתם רואים, מדברים באופן אופטימי שב-2014 יגיע הגז מתמר לאיזשהו מקום, אני לא יודע, שמה, יש כאן באולם הזה, שמעתי אנשים שאומרים שהתקנת תחנת מעבר בדור, זה אסון שצריכים, חסם שצריכים להתגבר עליו, אבל לא שמעתי את המקום על האלטרנטיבה, איפה לעשות את זה, וכל הדברים האלה. אני שמעתי, כן, היום בבוקר, אני שמעתי את רוב ההרצאות הבוקר, במליאה הזו, והיו המון אנשים שדיברו יפה מאוד על השטחים הפתוחים, ושאני ממש מזדהה עם זה, אבל אף אחד לא נקב במספרים, ולא נקב בדברים כמותיים שאפשר להתייחס אליהם, אפשר לעמוד, ולראות אותם. אמרו למשל שאנרגיות מתחדשות מספיק על הגגות. מספיק על הגגות, זה מספיק למדינת ישראל. כמה אפשר להפיק מהגגות הם לא אמרו, ולא אמרו אולי כמה אנרגיה מתחדשת צריך למדינת ישראל. אני יכול לספק את המידע הזה, אבל אני, יש לי שתי דקות כאן שאני רוצה להגיד את התגובה. בסדר, ואני אגיד את הדברים האלה. 10% מצריכת האנרגיה של מדינת ישראל ב-2020 זה דורש שטח של בערך 20 קילומטר מרובע, שזה שטח לא מבוטל. 20,000 דולר, כן. אני בן 33, אבל בסדר. לא נכון, בסדר. תלוי מה עם הגירה ותלוי דברים כאלה. עכשיו, סך הכל, אם מסתכלים על כל השטח של מדינת ישראל וחושבים כמה מקום אפשר, כמה אנרגיה מתחדשת אפשר להציג במדינת ישראל, אז אני טוען, ואני טוען את זה די מבוסס, ולא מה ששמעתי היום בבוקר על המאבק על השטחים פתוחים, אז זה עוד יותר מבוסס, מדינת ישראל בחיים לא תגיע ליותר מאשר 30% מאנרגיה שלה, מאנרגיה מתחדשת, וזה, אני מקווה שזה יהיה תוך 30 שנה הבאות, ולאחר מכן האחוז הזה ילך ויפחת, כי הביקושים ימשיכו לעלות, לעומת זאת אנחנו נמצא את מלוא היכולת שלנו להפיק אנרגיה מאנרגיה מתחדשת. עכשיו, הערת אגב, כל האנרגיה שלנו, גם האנרגיה מתחדשת, היא אנרגיה גרעינית. האנרגיה השמש, השמש היא כור גרעיני, שבדיתור האנרגיה הטרמוגרעינית, מה שהם עושים בגיאותרמית, זה גם כן אנרגיה גרעינית, ויש לנו סך הכל פוטנציאל של אנרגיה מתחדשת במדינת ישראל, שמה שאתם קוראים לו אנרגיה מתחדשת, הוא סך הכל כ-75 טרוואט שעה לשנה. 75 טרוואט שעה לשנה זה בערך צריכת האנרגיה הצפויה במדינת ישראל בשנת 2020. זאת אומרת שבאופן עקרוני היינו יכולים, היינו ממצים את כל פוטנציאל האנרגיה המתחדשת בישראל היום, אז ב-2020 היינו מסוגלים לנצל 100% מהאנרגיה שלנו באנרגיה מתחדשת, אבל אנחנו שוכחים שאנרגיה מתחדשת היא אנרגיה שהיא ממקור
בדרך כלל לא יציב כמו השמש והרוח, ולכן היא דורשת גיבויים, ודורשת שיטות הגירה, ודורשת טכנולוגיה, ודורשת רשת חכמה, שעדיין מבחינה טכנולוגית חסרים ולא יהיו בשנים הבאות, ולכן הרצון לשלב 10% באנרגיה מתחדשת ב-2020 הוא גם כן יומרני, הוא מאוד שפתני, ואני לא בטוח שאנחנו נצל את אותן 10% אם יהיו בצורה יעילה בתוך הרשת, בין רשת חכמה. אז עכשיו, מאחר והגידול עולה ויש אנרגיה מתחדשת בכמות סופית, אין ברירה אלא להיכנס ולחשוב על האופציה היחידה קיימת כיום, היא אופציה של אנרגיה גרעינית. ואני חושב, אני לא רוצה להתעניין בנושא של הבטיחות, אבל אני אומר שאם ישראל רוצה שהאופציה הזאת תהיה פתוחה לגבי עוד 20 או 30 שנה, או לא מתחשב מתי, היא צריכה להתחיל לטפל בזה כבר כיום, כי אני הייתי סטודנט לפיזיקה גרעינית במכון ויצמן, ואני חושב שאני בין האחרונים שהיו, וגם אני לא המשכתי פיזיקה גרעינית ועברתי לשטחים אחרים, וזה בעיה שצריכים לטפל בה כבר היום ומיד, ולכן הטיפול והלימוד והעבודה והתכנון של מיוסה של אנרגיה גרעינית חייב להתחיל היום, אם לא היה צריך להתחיל כבר לפני 10 שנים. תודה רבה. מפת מעמדו, אני באמת חשוב שנשמע את הדברים, אבל עכשיו אני מבקש באמת להפיל לשתי דקות, מיכל, בבקשה. הנגיעה שלי באנרגיה גרעינית היא כשהייתי בפוסט-דוקטורט לפני 33 שנים בארצות הברית, והמועצה הארצית לתכנון ולבנייה שלחה את המנכ״ל של משרד הפנים דאז לארצות הברית ללמוד את הנושא של, הם עמדו בפני החלטה האם ללכת על אנרגיה גרעינית או לא, והם שלחו את, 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 את חיים קוברסקי לארצות הברית לראות על מה מדובר, ואני הייתי בארצות הברית, אז ביקשו ממני להתלוות אליו, ואני אפילו נכנסתי איתו לאינדיאן פוינט, זה התחנה כוח הגרעינית 40 קילומטר צפונה מניו יורק, והתרשמנו, והוא עשה סיבוב, ואני אפילו כתבתי לו את הדוח הנסיעה, שהוגש אחר כך, דוח הנסיעה הוגש אחר כך למועצה הארצית לתכנון ובנייה. אז עברו 33 שנים, ואנחנו עדיין דנים לא זז הרבה מאז. אז זאת הערה ראשונה. הערה שנייה, ואני פה מתחבר למה ששמוליק אמר, על הדברים המיוחדים למדינת ישראל. ואני מדבר על ההדוק בין ייצור אנרגיה גרעינית ובין הנושא הזה של עמימות גרעינית והשימוש בגרעין לצרכים אחרים. ראו בעיראק, ראו באיראן עכשיו, ויש מדינת ישראל עם העמימות הגרעינית